אני לא הבנתי למה טקסים זה דבר חשוב. לא הבנתי. מה שיצא לי מהסופה של זה לקלוט עד כמה זה משהו שהוא חלק בלתי נפרד ממה שאנחנו חווים, וכשלומדים להכניס לשם הכוונה ולומדים לעבוד עם זה בצורה נכונה, זה דבר מאוד טרנספורמטיבי, משנה, בעל עוצמה ענקית, שיכול לתת שינוי בפשטות. קיבלנו פה ממש רצפט איך לבוא ולהפוך תרגילים שאנחנו מנחים הרבה פעמים בסדנות, ממש חוויה טקסית. יכולתי להנחות טקס, זה מה שעשינו עכשיו, אני עבדתי עם אלמנט אוויר, מרגיש שקיבלתי המון יכולות בזה. הדבר הכי משמעותי שהיה זה לראות איך מביאים רעיון לבנות טקס, ולראות איך הדבר הזה כבר קורה בתוך המרחב. הטקס עובד עוד לפני שהוא התחיל. עבור איזשהו תהליך פנימי מקורי, חזק, אחר, שאני יכול לקחת אותו גם הלאה ולהשתמש בו בעבודה שלי. אחת הסיבות שבאתי היא בגלל שיודן מנחה את זה. יודן walks his talk, מחזיק מרחבים מדהים, הוא שמן ויש לו המון ידע. כדאי לבוא כי יודן הוא יודן. וזה יצור מופלא שיש מלא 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 ללמוד ממנו, גם באופן שבו הוא עובד, גם בדרך שהוא מעביר את הדברים, גם בחוכמה המאוד גדולה שיש לו לתת. זה פשוט מתנה ענקית.